כן. כמשל הדבר, אנחנו רואים שתמיד החוויה היא בנשמה, דהיינו בתודעה. לדוגמה בחלום, אדם יכול לחלום, לא קורה שום דבר בחוץ, אבל הוא יכול להרגיש דברים מאוד חזקים. למה? כי תמיד הוא מרגיש בנפש. רק מה? באופן רגיל, בגלל שהתפיסה שלנו מהפרטים לכלל, מכיוון שאנחנו חייבים את הזמן והמקום, אז אנחנו צריכים להיפגש עם החיצוניות. אבל אנחנו רק נפגשים איתה, האור לא נמצא בחיצוניות. כמו המשל המפורסם של הבעל שם טוב. אז רואים שאדם בחלום, או אפילו לוקח סמים, פתאום הפלאפון הזה נהיה מגדל אייפל. אבל הפלאפון הזה לא השתנה, אז למה אתה תופס את זה אחרת? בגלל שהתודעה שלי במקום אחר. עכשיו, אפשר לעשות את זה על ידי חומרים ביוכימיים, אבל זה לא עוזר בכלום. איך צריך לעשות את זה? על ידי השגה רוחנית, על ידי נשמה. אז זאת אומרת, ברגע שהאדם מתפתח רוחנית, אז כמו המשל עם החלום, או המשל עם הסם, ששום דבר לא באמת ישתנה בחוץ, או אדם מאוהב או לא מאוהב, אותו פעולה, אותו גלידה, אותו בית קפה, פה הוא מרגיש ככה וככה, ופה הוא מרגיש ככה וככה. מה שונה? הנשמה. עכשיו אפשר לתרץ, לא הנשמה, כמו שדיברנו בשיעור בפסח, אפשר לתרץ שזה ההורמונים או זה הכימיקלים גרמו לי להרגיש כך או אחרת. אבל לא, נתנו את המשל היפה בפסח, אתם יכולים לראות את הקטע של השיעור שנקרא נשמה או חומר. אז תראו את זה שם, הסברנו את הרעיון בהרחבה. אבל בעצם יכול להיות שהנפש משתמשת בצינורות כאלו או אחרים, אבל או ערוצים כאלו או אחרים, אבל זה רק לבושים. מי באמת נהנה? הנשמה. לכן, ברגע שהאדם מתאר את עצמו ועושה את מה שהוא צריך, הוא מקבל מדרגה רוחנית יותר גבוהה, תוספת לנשמה שלו. נגיד הוא היה בנפש דנפש דנפש, אז נתנו לו, זה רק משל עכשיו, לא נתופס לדיוק. נתנו לו רוח דנפש דנפש. ואז פתאום הוא חווה את אותו מציאות אחרת. ההשתוקקות הנפשית שלו גדלה, ואז הוא גם חווה את המציאות אחרת. זה לא מחייב שהמציאות ישתנה. כמו שאומר בעל הסולם, שבתכלית השלמות, היצויר לעולם, אין לו התברך לשנות מקרה גשמי, אלא לברך הרוחניות בלבד. אומר גם במקום אחר, במאמר הסחירה, מופת גלוי, אין חיסרון בעולם קבוע בגשמיות כלל. אמנם כל החיסרון והשלמות טבוע ברוחני. זאת אומרת, חיסוניות, אין בה אפילו חיסרון, אין, דיינו חיסרון הכוונה כלי, אין בה כלי, הכלי רוחני. עליתי מדרגה, קיבלתי כלי רוחני יותר גבוה. ממילא אני תופס את כל המציאות אחרת, חווה אותה אחרת. אותו דבר פה. התפקיד שלנו זה לברר את הניצוצי הקדושה, לברר את כל המדרגות האלה מהאדם הראשון, לעשות ייחודים, לחבר אותם בחזרה, להרכיב את הפאזל הרוחני. אנחנו רואים שאברהם עשה את זה, אחר כך יצחק, אחר כך יעקב, משה רבנו, אהרון, דוד ושלמה, וכן הלאה, כל הנביאים והצדיקים, עד המשיח שהוא יעשה את הפיניש האחרון, וכל אדם צריך לעשות את התיקון הזה. כל אחד יש לו בחינת משה, בחינת אהרון, בחינת רשבי אפילו. רק מה ההבדל? התחלק לנו התיקון לתשלומים. אבל
אפשר למהר את הזמן. לכן אומר, באופן שמעשה השם יתברך, לא נשתנו כלל וכלל. מחמת חטאו של עץ הדעת. למה? כי אין הדבר רוחני. אלא, זה אורח חיים שהיה באדם הראשון בבת אחת, נמשך ונערך לשושלת גדולה מתגלגלת על גלגל שינוי צורות עד גמר התיקון, בלי הפסק כלל כרגע. להיות מעשה השם מוכרחים להיות חיים וקיימים, ומעלין בקודש ועוד מורידין ואבן זה היטב. יפה מאוד. אם ככה, נסכם את האות. שנייה אחת. אוקיי, אז נסכם.